שלום, אנחנו... סליחה, עוד פעם. שלום. אני ענת. שאני להיות רצינית עם זה. לא רואים את הפנים שלו כמו שצריך, זה תיישרי אותו קצת. שלום, אני ענת. אני גלי. אנחנו יוצרים במחול בארץ כבר כמה שנים. בשנים האחרונות כל אחד מאיתנו יצר עבודת סולו. אני יצרתי במסגרת בנים במחול את אשת איש, וגלי יצר את... זהירות שביר. אנחנו עד עכשיו עשינו את רוב הפעילות שלנו במימון עצמי והעלינו את העבודות האלה ברחבי הארץ. ועכשיו אנחנו מאוד שמחים לקבל הזמנה מתיאטרון חשוב בברלין. אנחנו הולכים לעלות ערב משותף עם יוצרים מקומיים, ופנינו לשגרירות ישראל בגרמניה שתעזור לנו במימון כרטיסי הטיסה. ולצערנו התקציב להבאת אומן מחו"ל נסגר לשנה הזאת, וכאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתעזרו לנו לממן את כרטיסי הטיסה שלנו כדי שנוכל לבצע את שיתוף הפעולה הזה. אנחנו מאמינים ששיתוף פעולה בין ישראל לאירופה הוא מאוד חשוב, מאוד מפרה גם לאומנות באשר היא וגם לנו כיוצרים. אנחנו מאוד מקווים שתבחרו לתמוך בנו ואנחנו... כן. תודה רבה.